ילדים, מה נשמע? היום אני אכין איתכם צמיד טים. אוקיי, אני הכנתי כבר צמיד, תתנו לייק לסרטון. הנה הכנתי צמיד, אז בואו נעשה, יאללה. קודם כל אל תשכחו לתת לייק לסרטון. לוקחים את זה ופשוט לוקחים את זה, שמים שמונה, ולוקחים את שנייה מכניסים לפה, לוקחים את הצהוב ומלפפים אותו לבפנים. אחר כך לוקחים עוד גומיה ושמים אותה כאן ומלפפים את זה ככה מההתחלה עד שיצא לכם את ביי, תעקבו לעוד ותנו לייק.